איך הכל התחיל. יאללה, אני זוכרת, זאת הייתה תקופה מדהימה, מדהימה. התחושה של הלבד והחופש, והרגשתי כל כך טוב מזה שאני רווקה. האמת שראיתי אותו ממש לא כל כך התלהבתי, וגם לא ממש ראיתי אותו כאופציה. ככה איך שאני טבעית ופשוטה עצרתי בלי אפילו להסתכל במראה. זה לא שממש התארגנתי או עשיתי איזו פעולה מסוימת בשבילו, ממש ככה טבעית איך... תגידי, את מגיעה לרחובות? אני בכלל גרה בחיפה, אבל כל כך ריחמתי עליו. שאמרתי, מה, אני לא אקח אותו איתי? באמת, רחמנות. חייל, לא, הלב לא יתפתח לך? בטח יתפתח לך. ברור, רחובות זה הרחוב שלי, החלום שלי. ללמד אותך איך אומרים כן, מחמיצה לי פנים, את עובדת עם לוח זמנים, מפעיל את החוש השישי וקסם אישי, שולח לו שדר בהומה, אבל את לא מכחישה, מלחמה מתישה, דוחה אותי שוב עוד פגישה. בגללי מסתבר שאת לא בשבילי, אני שולח עיתות, הבאה חמורה, נדלקת נורת אזהרה, את לא שינית הגישה, את לא מכחישה, דוחה אותי שוב בפגישה. עוד פגישה ועוד פגישה, את אומרת שאין התחושה, משמיע